ובדקות אלה ממש מתקיים שם סיור ועדת בדיקת האירוע הזה, האסון הזה, בהר מירון. כתבנו אחיה רב עד אתה נמצא שם, אחי. כן, אז בוקר טוב. אז כאן במירון אמורה לערוך סיור ועדת החקירה שמונתה לפני מספר שבועות בראשות נשיאת בית המשפט העליון לשעבר מרים נאור. צריך לומר, הם יגיעו לכאן, לאזור שבו אירע האסון, אבל הם יסיירו גם בכל המתחם כדי להכיר אותו. זה בעצם סיור ראשון, ישיבה ראשונה של הוועדה הזו, והם רוצים להכיר את השטח, לראות איך המקום הזה נראה בימים רגילים. אחר כך הם גם יראו צילומים ותיעוד של איך המקום הזה נראה בתקופת ל"ג בעומר, כאשר יש כאן מאות אלפי אנשים. הם יערכו סיור בכל המתחמים. צריך לזכור, לא רק חצר תולדות אהרון והגשר מאחורינו, אלא כל מתחם הר מירון בנוי מתחמים של חצרות חסידיות, שכל אחת מהן עושה הדלקה בשעה אחרת. יש מעברים ביניהם, יש הרבה דברים ללמוד, להכיר את השטח, וזה מה שמנסה הוועדה לעשות היום. הם לא ישמעו עדויות, הם לא ישמעו ראיות כאן, אבל הם ביקשו מכל אחד מהגורמים שאחראים על הנעשה כאן בהר, לשלוח נציג אחד, אם זה משטרת ישראל, אם זה המרכז למקומות קדושים, ועדת החמישה, וכל הגורמים שאחראים על הנעשה כאן, כל אחד מהם ישלח נציג לסיור הזה של הוועדה.